סייעתא דשמיא. אנחנו מתחילים השבוע את הספר השני, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. את יעקב איש וביתו באו. יש רמז בתחילת הפרשה, מביא את זה בעל הטורים, ואלה שמות בני ישראל, וחייב אדם לקרוא הפרשה שניים נקרא ואחד תרגום בנעימה יפה. בנה זה ראשי תיבות בנעימה יפה, ישראל ראשי תיבות יחיה שנים רבות ארוכות לעולם. וחייב מה נתונים לא יותר, וחייב אומר הוא לא מוצא את זה פה, אז ישלים אדם ויקרא אדם. זה רמז יפה של בעל הטורים, וחייב אדם לקרוא הפרשה, אומרים את זה עוד, חייב אדם לקרוא הפרשה שניים יקרא ואחד תרגום בנעימה יפה. אומר בעל הטורים, ישראל ראשי תיבות יחיה שנים רבות ארוכות לעולם. יש בספר מלכים, כשנעמן שר צבא ארם קיבל צרעת, היה מצורע, לא ידע מה לעשות, הייתה איזו נערה קטנה מישראל, אמרה לו, תשמע, אתה הלכת, טובי הרופאים לא מצאו מזור למכתך. הוא סוחב את הצרעת שלו על הגב שלו. אמר לו, תשמע, יש, אצל היהודים יש להם נביא, והנביא, הוא יכול לפתור לך את הפתרון הזה בשניות, כדאי לך ללכת לשמוע שם את הפתרון שלו. והוא היה עם אף גבוה למעלה, זה לא היה מכבודו, אבל זה לא משתלם, סוחב צרעת, טוב, צריך ללכת לשמוע מה דיבר הנביא. לקח איתו את המשרתים שלו, כמובן את הצרעת שלו לקח על עצמו, ולקח איתו גם כן אוכל, כל מיני מתנות בשביל להביא לנביא, מנחה היא שלוחה. הגיעו לשם, לא משנה, דיברנו על זה פעם, מה שהוא עשה עד שהוא הגיע. הגיעו, נכנס לאלישע, אלישע אמר לו ללכת לטבול שבע פעמים, דיברנו על זה פעם, אמר לו לך תטבול שבע פעמים בירדן וזהו, ותדע לך שהצרה תיעלם. הוא יתנו זה, אמר שתפסיקו לבלבל את המוח, הלא טוב המנה ופרפר ונערות דמשק, יש כל כך הרבה נערות שם בלבנון, בדמשק, אתם אומרים אני צריך לבוא לטבול פה בירדן, למה חסר לי מים? בשביל זה עשיתי את הדרך הזאת, מי לבנון באתי לפה לאלישע שישגע אותי, יגיד לי לך תטבול בירדן, מה יש בירדן שאין לי שם, מה הם שם יותר טובים? אמרו לו המשרתים שלו, אמרו לו תשמע, לא יצויה שאלישע עכשיו היה אומר לך, זה המכה שלך, המכה קשה מאוד, מה שאני צריך לעשות אני אעשה. אז יגיד לו תשמע טוב, זה לוקח הרבה זמן, אבל בסופו של דבר הפתרון משתלם, המאמץ משתלם, ומה צריך לעשות? תשמע, תיסע לג'ונגל ההוא שם, תחפש איזה קופיקו חום עם עיניים ירוקות, תתפוס את הזנב שלו, תחתוך, תשרוף, תטחן, את האפר תערבב עם מים, תשתה שלוש פעמים ביום, במשך שבע ימים זה יעבור לך. אתה היית עושה את זה על שמונה, לא על ארבע. היית הולך, לוקח, מחפש, סוחר אנשים, תמצאו לי איזה קופיקו כזה. כאן מה הוא מבקש ממך? זה לא כזה קטן. תתרום שבע פעמים בירדן, והצרעת שלך תלך. זה? לא. חסר לי נערות בדמשק. אומרים לך דבר פשוט, אתה לא מוכן לעשות. היה אומר לך דבר מסובך, היית אומר, זה פרופסור, משתלם לי ללכת לעשות את זה. איזה שיקעון זה? איפה השכל שלך? טוב, באמת, אמר להם אתם צודקים. עשה את זה ונרפא. מה אדם רוצה, מה נחוץ לנו כל כך? יותר מאשר ההבטחה הזאת שחז"ל מבטיחים, חכמים אומרים, כל המשלים פרשיותיו עם הציבור מאריכים לו ימיו ושנותיו. אדם שמשלים את הפרשיות עם הציבור מאריכים לו ימיו ושנותיו, גם ימים וגם שנים. היו אומרים לבן אדם, יש איזו סגולה שמי ששותה את הדבר הזה והזה
הוא יחיה שנים רבות ארוכות לעולם, אבל צריך ללכת למזרח הרחוק ולעשות בגדולי שלג וזה. אם היית אומר לו, תשמע, יש בן אדם אחד כזה עשה והצליח לו? כן, גם אני עושה. היית לוקח הלוואות בשביל לקנות את הכרטיס טיסה, או לוקח משכנתא בשביל זה, לא יודע מה, ועושה את זה. יש דבר פשוט, חכמים מבטיחים, כל המשלים פרשיותיו עם הציבור מעריכים לימיו ושנותיו. והנה, זה נרמז לנו בספר שמות. למה נרמז בספר שמות? גם אדם שספר מראשית קרא עליו קדיש, או שיכול לקרוא עליו קדיש, תתחיל עכשיו. מה שהיה היה, בהזדמנות תשלים, כל פעם תקרא כמה פסוקים, אבל עכשיו תתפוס, חכם תופס עכשיו. ואמרתי לכם פעם, הגמרא אומרת במסכת ערובין, אמר לו שמואל לרב יהודה, שיננה, תלמיד משונן, שמואל רב יהודה היה תלמיד חריף, חטוף ואכול, חטוף ושתה, די עלמא, דמיה לבי הילולה, תחטוף ותאכל, תחטוף ותשתה. למה? כי העולם הזה זה כמו חתונה, בי הילולה. מה הפירוש? כמובן להגיד לו, תראה, העולם הזה כמו חתונה. בן אדם מגיע לחתונה, נגיד, הייתה חתונה בדימונה. הוא יוצא מפה, שעה וחצי נסיעה, יצא בשמונה, הגיע בתשע וחצי, הוא שואל איפה מחזים, שניים מחזים, איזה מנה ואיזה מאיפה נמצאים. תשמע, היום דייקו לשם שינוי, התחילו בשבע חופה, נמצאים פה כבר במנה שלישית. לא מצא חן בעיניי. קורא לאיזה מלצר, הלו. לך אתה תביא לי את כל מה שהיה בבר, בחוץ, אחר כך אני רוצה סלט ראשון, סלט שני, תביא לי פה, לא עלות, אתה קודם כל, מה שמונח לפניך תאכל. אחר כך תתחיל להפעיל קשרים, ואולי זה יעזור, אולי נגמר, אבל קודם כל, מה שיש לך פה תאכל, אחר כך תתחיל לחפש מה היה. יש אדם יגיד, רגע, שנה שעברה לא קראתי, לפני שנתיים לא, את הפרשה הזאת פספסתי, טוב יאללה, עזוב. אני נבח כזה, לא הולך לי שום דבר בחיים. מה זה משנה מה שהיה? תתחיל עכשיו. ואלה שמות. מעכשיו תתחיל. אתם יודעים ש... משה רבנו יצא, משה היה רואה את צאן יתרו חתנו. היה רואה את הצאן של יתרו. הולך, רואה את הצאן. והגיע לאיזה מקום, שם היה הסנה. הוא רואה את הסנה בוער באש, והסנה איננו הוקל. משה שר לראות את המחזה. איך יכול להיות כזה דבר? איזה פלא. הסנה בוער באש, בוער, והסנה איננו הוקל. שיח קוצני. שורף, שורף, דולק, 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 וזה לא נשרף. איך פלא פלאות. וירא השם כי שר לראות, ואז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, משה! שנה עליך מעל לרגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. יש שדורשים את הסנה הזה לשבח, ויש שדורשים אותו לגנאי. השפת אמת אומר, יש כאלה דורשים את זה לגנאי. מה הגנאי? תגיד לי, אתה איך יכול להיות, יש לך כזה מעמד מרומם, כזה מצב, גילוי שכינה יש לך פה, בסנה הזה, ואתה נשאר קוץ. איך יכול להיות? אתה, כל המקום הזה הוא חתיכת גילוי שכינה אחד גדול. מה נשארת קוץ? איך לא השתנית? איך לא נהפכת לדבר אחר? זה כמו שאומרים על האתון של בלעם. כבר פתחת את הפה. היית אומרת ברוך אתה השם. מה היא אומרת? למה הקיטע אותי? זה מה שיש לך להגיד. את כבר פתחת את הפה. יש לך כבר ניסיון, נס כזה גדול. בעל חי פותח את הפה ומדבר. למה היא קידעה לזה שלוש רגלים? זה מהגבול הזאתי. תגידי ברוך אתה השם, תגידי איזה משהו. זה מה שדרשים לגנאי. הסנה, תתרומם. אתה רואה משהו. אבל יש פירוש אחר. נראה לי שהחתם סופר אומר, משה רבנו באיזה מצב הוא היה? איפה משה היה? משה היה בן 80. כמעט בן 80. משה בן 80 שנה ועומדו לפני פרעו. משה היה 40 שנה בקוש. רחוק מכל היהודים, לבד, עשרות שנים הוא היה בכלא, היה 10 שנים בכלא, שמה בבור אצל יתרו, ציפורה הייתה שולחת לו אוכל, ככה כתוב בעלקות שמעוני בפרשת השבוע. איפה משה היה? משה היה כזה תלוש, פתאום, זה מה שיש לו, משה רבנו, אדון הנביאים, רבן של ישראל, 40 יום ו-40 לילה, מים לא אכלתי, לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי, הלך לקבל את התורה, באיזה מצב הוא נפגע? בשפל המדרגה!
ברעיון, איפה הוא נמצא? והקדוש ברוך הוא אומר לו, משה, שנה עליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא. אתה חושב אני ירדתי למטה, אני לא שווה כלום, אתה אדמת קודש, בוא תתקרב. מה אתה רואה? אתה רואה סנה, והסנה איננו קל. תדע לך, גם מישהו שהוא כזה קוץ, גם מישהו כזה סנה, הוא דוחה אנשים, גם הוא יכול להיות מקום להשראת שכינה. תדע לך, גם המקום שאתה עומד עליו זה גם אדמת קודש. ואז משה הגיע, משה קלט, קיבל את הרמז, תראו לאיפה משה הגיע. תראה, עלה, הגיע, בא, גאל את ישראל, מושען של ישראל. אדון הנביאים, לא קם נביא עוד כמשה. אין לנו נביא כמשה. זה משה רבנו. אז בשביל זה אדם לא יגיד, טוב, היה, זהו. כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש. איפה שאני עכשיו, באיזה פרשה שאני נמצא, איפה שאני, אני אדמת קודש. עכשיו, אני מתחיל מעכשיו. לא היה, מה, עכשיו אני מתחיל. והשם יעזור. בפרט השנה, גם מי שלא לא, ככה הקפיד. השנה, יש הנחה, בגלל שזו שנה מעוברת, אז אין פרשיות מחוברות. כשזו שנה מעוברת, שנה פשוטה, רגילה, ויקל פקודי, יש חום, כזה. זה הכי כיף. מטות מסעי, אתה באמת מרגיש שמישהו יכניס בך עם איזה מטה. אבל פרשיות ארוכות, אתה אומר, ארוך יורך גלות. זה הכי טענו. הכי כיף בכל. אבל הנה, השנה ברוך השם, שנה פשוט, שנה מעוברת, יש לך הנחה למדינות. יש לך ככה רווח בין הדבקים. וכבר הזכרנו שהגאון מווילנה היה קורא, כל יום היה קורא את העלייה שלו. ביום ראשון, את ראשון. ביום שני את שני, ביום שלישי את שלישי, יום רביעי את רביעי. ככה אתה קורא כל יום, 5 דקות, 10 דקות, 10 דקות ביום, כל זה. אז זה נקרא, 15 דקות ביום. ככה בליל שבת נשאר לך קצת, שבת בבוקר לקרוא קצת. יש לך הבטחה, מעריכים לו ימיו ושנותיו, יש לנו משהו יותר טוב מזה. תראו היום, השם ישמור. כל מקום אתה הולך, השם ישמור. זה קרוב של זה, השם ישמור במחלה. זה. שם ישמור כל כך מקרי. הנה, חכמים מבטיחים, כך הבטחה עם פלומבה, כל המשלים פרשיותיו הם הציבור. אז מי שעושה סט, אני אביא לו. מעריכים לו ימר ושנותיו. תביא לו? סט. נביא לו סט של... סט מתנה כאילו? אם אתה תקרא, כן. אז מה, אני אוכל? לא יודע, יש לו חזקים בעיה במאי. אני לא אוכל את התורה, אני לא קורא, מה? הוא אומר שזה לא יהיה בעור, כי זה יהיה... תביא. אבל יש 5 עונשים. טוב. נמשיך עוד הרבה. כן. מעריכים לו עם מותיו ושנותיו. לא יהיה לדבר. ימר. למה יהיה לזה? ברור לשני גם ימים. אז מה, הוא גם ימים גם ימים. יש הבדל. מה השאלה? למה? גם ימים בשני. למה הוא אומר עם מותיו ושנותיו? יהיה כל שנותיו. אז גם ימים ברור. הכוונה, הימים שהוא חי, כן? הוא חווה אותם, יעני בכיף, סבבה. והוא לא מחכה ליום שיעבור. חווה אותו. שמעתי, כן. כמובן שכל יום שאתה קם, אתה חווה אותו בסבבה, ואתה לא מחכה ליום שיעבור, אתה חווה אותו. אתה לא יודעת שאלה שלי. אז תענה אותו. אז אני אומר לך, הוא אומר, כל מי שקורא פרשיות, אני יודע מה, מוסיפים לו עם מותיו שלך. מעריכים. מעריכים לו עם מותיו שלך. אם מעריכים שלך, למה עם מותיו שלך? כי כל יום שהוא קם בבוקר, הוא חווה אותו ונהנו ממנו כל רגע, הוא לא מחכה ליום שיעבור אליי. זו תשובה כוללת. על כל שאלה שתשאל זו תשובה כוללת. אבל מעריכים לימיו ושנותיו, יש אומרים ש... כשנקצב לבן אדם, נגיד, נקצב לו גיל 100. טוב, גיל 100 יכול להיות יום אחד בשנה, חשוב שנה. מי אמר שהוא יחיה 100 פלוס 100 שנים שלמות? יחיה 99 שנים פלוס יום אחד, זה נקרא? זה נקרא 100. יום בשנה. יום אחד בשנה חשוב שנה. אז בשביל זה התורה, החכמים אומרים, מעריכים לו גם את הימים, גם את השנים. זאת אומרת שהשנה גם תהיה ארוכה. הימים, מעריכים לו את הימים. מעריכים לו ימים שלמים. ושנותיו, הגמרא אומרת במסכת חגיגה, שיש פעמים שמלאך המוות הוא לוקח... אז יגיד רק יום אחד. הוא לוקח... הנה, זה עכשיו אני עונה עוד. הגמרא אומרת במסכת חגיגה שלפעמים מלאך המוות הוא לוקח אנשים לפני הזמן שלהם. אז במלאי שלו יש ספר. ספר של שנים. נגיד, בן אדם היה צריך להיות 100 שנה, לקחו אותו בגיל 80. יש לו עוד אפשר של 20. ואת זה הוא מחלק.
הגמרא אומרת שהוא נותן את זה, מחלקים את זה. נותנים את זה, נותנים את זה. כן. למי נותנים את זה? יש הבטחות. כאלה אנשים שמובטח להם, מאריכים להם ימיו ושנותיו, נותנים להם, מאריכים להם, נותנים להם עוד ארכה. כן? זה מהשנים. הגמרא מספרת שם סיפור על איזה אדם, מלאך המוות שלח מישהו, שלח את השליח שלו, אמר לו, לך, תיקח לי איזו אישה אחת. לא, אמר לו את השם. כן. והלך, לקח לו, התבלבל, לקח במקום את מרים הכובסת, לקח את מרים הספרית. גודל לצער, מגדל אנשי, אז זה קטן לגודל לצער. לא, לא מגדל זה. גודל לדלת, תסתכל שם בדף דלת. מספרת? בכל אופן. טוב, בא, אומר לו שם, אומר לו, מה עשית? אני ביקשתי לך שתיקח מישהו, מישהי אחרת. אומר לו, טוב, אז אני אחזיר לו את הנשמה. אומר לו, לא, זהו, כאן מי שבא, ברוך הבא. שיר אותו שם. אבל מה נעשה? שאל אותו רבי ויבי ברבי, אז מה נעשה עם השנים שנשארו? אמר לו, השנים שנשארו, נוסיף אותם, תלמיד חכם שמעביר במידותיו, תוסיף לו את זה, מוסיפים לו על השנים שלו. אז יש ערכה של שנים, כמו שהגמרא מספרת בבבא בתרא, לבא בנימין, שפרנס, פרנס איזו אישה אחת, היא והשמונה הילדים שלה, הוסיפו לו עוד 22 שנה על החיים שלו. כבר הגיע הזמן שלו להתפטר. אבל עשה מצווה צדקה, המצווה הזאת הוסיפה לו עוד 22 שנה, הוסיפו לו על החיים שלו. אז יש פעמים שמוסיפים. מאיפה זה הספר הזה של השנים? על חשבון מי זה? זה על החשבונות האלו, יש לו מלאך המוות, יש לו כל מיני הסדרים. אז הם מסתדרים איתו. טוב. זה לא צריך לשאול, אין היגיון. אמורים שם, למה היא נפטרה אותה... מראה מקובץ, למה היא נפטרה? בדיוק, ניסה עצמה לידי סכנה, נכנסה לתקע בשקע, כן. ועם ידיים רטובות, אך, בום. אבל הוא אומר שהוא... קיבלה מכה, לא קרה, לא קרה. טוב, ותראינה הילדות את האלוהים, ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. ויקרא מלך מצרים למילדות, ויאמר להם, מדוע עשיתן הדבר הזה, ותחיינה את הילדים? אמר למילדות אל פרעה, כי לא כנשים המצריות העבריות, כי חיות אינה. בטרם תבוא עליהן המילדת וילדו. תראו, התורה מגלה לנו מה הדבר שיכול לעמוד לבן אדם. מה הסיבה שהמילדות לא עשו כאשר דיבר עליהם מלך מצרים? יראת שמיים. זה מה שאומר. יראת שמיים. ותראינה המילדות את האלוהים. זהו. יכלנו לפרש, לא היה להם לב. יהודים רחמנים, בני רחמנים. איך היא תיקח ילדים ותהרוג אותם? איך היא תיקח? לא, לא כתוב. ותרחמנה מילדות על הילדים. לא כתוב שהם רחמו על ההורים שלהם. לא כתוב שאין להם לב. זה תשאיר בזה לדרשות. ותראינה מילדות את האלה. אלה מירת שמיים. כשיש לבן אדם מירת שמיים, אז הוא יכול לעמוד בהכל. זה מירת שמיים. אני רוצה לסיים בפסוק. כתוב, אחרי שמשה גדל, ויהי בימים ההם, ויגדל משה ויצא אל אחיו הים בסבלותיו, ויהי איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. ויהיה פנקו ברחוב, ויהיה כנה איש, ויהיה כתה מצרי, ויתמנה ובחות. שפחה אחת, פה נתמן, גמר אותו. טוב, ויצא ביום השני, והנה, שני אנשים אומרים, ניצים. כסח, מכות. זה מרביץ, זה מפוצח את השני. ויאמר לרשע, למה אתה קרע איך? אז הוא אומר, ויאמר, מי שם לך להיסר ושופט עלינו? איך פתאום, אם אתה התמנית לבגץ, מי שם לך להיסר ושופט עלינו? השאלה היא, מה ריבונו של העולם? בן אדם הולך ברחוב, רואה שני אנשים רבים. אני צריך להתמנות שופט בבית משפט בשביל להפריד ביניהם? מה זה קשור? איפה שמענו? עוד תואר בבית משפט, שתלך ברחוב תפריד בין אנשים. מה זה קשור? בן אדם הולך ברחוב, רואה שני אנשים רבים. למה אתם רבים? למה אתה מכיר את השני? אולי אני יכול לעשות פשרה ביניכם? למה לא? אז למה צריך להגיד? מי שמחה לאיש שר ושופט עלינו? לא טענו על הפרדה, טענו על זה שהוא עשה דין לעצמו. שמה? אתמול הוא החליט שהוא מגיע לו מטעם. הוא יכול להגיד, לאורגני אתה אומר, מי שמחה לאיש שר ושופט עלינו? לאורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרית. בגלל שאומר רשע. מה? הוא אומר, הוא אומר, הוא קורא לשתי רשעים, אז בגלל זה אמרו. יפה מאוד. אמרתי את זה שנה שעברה? לא. אני שמעתי השבוע שזה מדובר בדתן ואבירם. דתן ואבירם, נכון.
כל מקום שכתוב ניצים או ניצבים, זה דתן ואבירם. כתוב במשנה, במסכת אבות, כשיהיו בעלי הדין עומדים לפניך, יהיו בעליך כרשעים. שני בעלי הדין באים לפני דיין. אפילו אחד צדיק, יש לו זקן, מגיע עד הרצפה, כמו מטאטא. והשני, אתה יודע, הוא בן אדם גנב עם פלומבה. כשניהם באים לפניך, אתה הדיין צריך להסתכל על שניהם רשעים. שניהם רשעים, מצטעף. לפני שהם קיבלו את הדין, לפני שהם קיבלו את הדין, שניהם רשעים. אחרי שהם קיבלו את הדין, לא. כשנפטרים מלפניך, יהיו בעיניך כזכאים כשקיבלו עליהם את הדין. כשהם קיבלו את הדין, זהו, מוכנים, קבלים את הדין, כן? אז הם זכאים. שניהם צדיקים. לא תגיד, אחד רוצה לפני כן לגזול את השני, לא, שניהם צדיקים. אבל בהתחלה, שניהם רשעים. עכשיו, כאן, הוא אומר, ויאמר לרשע, למה אתה כרעיך? אומר לרשעי, רשע כמותך. אומר לו, רגע, אני רציתי להרים יד, הרמתי יד, אז אני מבין, אתה אומר לי רשע, אני מרים יד. אבל הוא למה רשע? הוא לא עשה כלום, אתה קורא לו רשע. למה? סימן שאתה חושב שאתה דיין, וכשהדיין עומדים לפניו שני בעלי דין, אז זה שניהם רשעים. אז בשביל זה אתה קורא לי רשע והוא רשע גם כן. אז אומר לו, מי זה מחל יישא ושופט עלינו? מתי קיבלת את העודה שאתה שופט? שופט צריך להתייחס לבעלי הדין ששניהם רשעים. לא הבנתי, אחד מהם יקרא את השני, נכון? רצה להקות. אחד יקרא, אחד רצה? לא. אחד רצה להקות את השני. אז אמר לו, למה אתה כרעיך רשע כמוך? הוא רשע כמוך. טוב, אני רשע כי אני מרים יד, אבל הוא למה רשע? זה עמוק קצת. ברור? אני עכשיו... אני אוהבים להיות לשני החברים. אני נזכר. מה אתה רוצה להגיד עליו? אני שמעתי סיפור מהרב עובדיה, עליו השלום. קשה להגיד עליו השלום, זה הפצע כל כך טרי. אבל אני שמעתי ממנו את הסיפור הזה, הוא כותב את זה בספר שלו. אבל שמעתי את הסיפור הזה ממנו. הוא אומר ככה, היה פעם אחת, שמעתי את זה מעוד דרשנים אחרים. אבל אומרים שכשאמרו לדרשנים ההם אמרו לרב עובדיה שהם סיפרו את הסיפור הזה, אז הוא אומר להם, הם שמעו את זה ממני. טוב, הוא סיפר ככה, אמר, היה פעם אחת שני אנשים שהם קיבלו, זכו במכרז לעבוד, לסלול את הפסי רכבת בחוץ לארץ. והם סוללים את הפסי רכבת, זה המון כסף. שני אנשים יהודים, שניהם היו גבירים, פרנסים, תלמידי חכמים, אחד קראו לו רבי זימל, אחד קראו לו רבי קופל. שניהם חכמים. טוב, ויהי היום, כדרך השותפים שיש ביניהם לפעמים מריבה, נפלה ביניהם מריבה. אומר לו רבי זימל, רבי קופל, שמע, אל תהי מריבה בינינו, אנשים אחים אנחנו. בוא נלך, היה רב אחד, חיבר ספר בעל מראות הצובעות, פירוש גדול. אמר לו, בוא נלך אליו, לרב, מה שהרב יגיד, מקובל עלינו. אמר לו, בסדר, אני מסכים, אני בא איתך, מה שהרב אומר, קדוש, קדוש, קדוש. אף אחד לא חזר בו. בסדר. הם ישבו לילה לפני כן, שניהם היו תלמידי חכמים. כל אחד בטוח שהוא צודק. הם ישבו לילה לפני כן, כל אחד פתח שולחן ערוך, חושן משפט, בעל החוד שלו מעיין, מעיין, מעיין. פה בדבר הזה ככה, ואם הוא ידע ככה אני אגיד ככה, ואם הוא ידע ככה אני אגיד ככה. הכין את הקוד, מערכה שלמה. בטוח שהרב יגיד אני צודק. והשני לא נשאר חייב, גם הוא יושב, מעיין, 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 סידר ככה את כל הטענות שלו, והוא כבר חושב מה השני יטען, מה אני אחזיר לו, מה, כמו שחמט, הוא, מה הוא יעשה, אני אעשה, טוב, הלכו לישון, אחרת בבוקר קמו מוקדם, והם שניהם היו מפורסמים, עשירים גדולים, שניהם נוסעים בעגלה, הם לא רבו, יש להם ויכוח על משהו, על עסק ממון, נוסעים שניהם בעגלה. העגלה שלהם נכנסה לעיירה, איפה שהרב היה גר. השמש של הרב כמעט פרחה נשמתו מהתרגשות. רבי זימל ורבי קופל, זה שניהם, אז הרחוב, העיירה גועשת ורועשת כשהם מגיעים. מיד. הוא רץ לרב, הרב, רבי זימל ורבי קופל, מה זה שניהם מגיעים? טוב. הרב שואל אותו, כשהם יבואו? הם באו? לא, הוא ראה את העגלה שלהם שם ברחוב. טוב, תחכה שהם יבואו. זה היה מגיעים לרב. הרב, השמש נכנס, הרב, הם פה. אז הרב אומר לו,
תשאל אותם בשביל מה הם באו. הם באו בשביל משהו ציבורי, או משהו שתם שלהם. אם זה משהו ציבורי, אז תכניס אותם ככה לפני התור. זה כעל עסקי ציבור. אבל אם זה משהו ככה בשבילהם, שיחקו כמו כולם. יוצא השמש, הוא היה על הצבעות שלו רעדות. בשביל מה באתם? בשבילכם או עסקי ציבור? לא, בשבילהם. אני אומר, צריך לחכות. מחכים, אין מה לעשות, מחכים. הרב יושב ככה עם הטלית על הראש, והגיע התור שלהם להיכנס. השמש יוצא, הרב אמר שאתם יכולים להיכנס. שניהם נכנסים, הרב יושב עם הטלית על הראש, לא מסתכל עליהם בכלל. זהו, אין עדים, אין כלום. לא. כן, זימל, מה יש לך להגיד? ההוא מסכן. שומע, זימל, זימל. לא רבי ולא שליטה ולא כלום. מסכן, חצי ממה שהכין אתמול בלילה שכח. זימל, מה יש לך להגיד? טוב, ככה וככה וככה. וקופל, מה יש לך להגיד? הוא אומר, טוב, לפחות לא, גם לא, גם לי, גם לך לא יהיה גזור. לא לי ולא לא. זימל, מה אתה עונה לו? קופל, זימל, זימל, קופל. שניהם מיובשים. טוב, עומר, תצאו עכשיו, אני תכף אקרא לכם. אני אעשה חשבון, אקרא לכם. הם יצאו החוצה, הרב מעיין, עכשיו. קרא לשמש, תכניס אותם בחזרה. אומר להם הרב, ככה וככה וככה. מקובל עליכם? זימל, מסכים? כן. קופל, מסכים? כן. הרב מוריד את הטלית מעל הראש. שלום עליך רבי זימל. שלום עליך רבי קופל. מה שלומכם? איך אתם מרגישים? ברוכים הבאים. לא מסתדר, רבי זימל. כבוד הרב, לא מבין. מקודם, אתה לא מסתכל עלינו בכלל. ישר, מוקף הטלית, כזה קשוע. זימל, מה אתה אומר? קופל. ופתאום, שכחת הכל, מוריד את הטלית, איזה חיוך, מאוזן לאוזן, זורח כמו ירח באמצע החודש. אבל זה לרב זימל, ברוכים הבאים, תקרא לרבנית, תביא כיבוד, עוגיות. לא, ממש משנה מפורשת. כשיהיו בעלי הדין עומדים לפניך, יהיו בעיניך קרשיים. אסור להסתכל לפני רשע. מה אני יכול להסתכל עליך? שמתי טלית על הראש, לא רוצה להסתכל עליכם בכלל. אין שלום לרשעים. מה אני אגיד לך שלום? אין שלום לרשעים. זה זימל, קופל, מה אתה אומר? קיבלתם עליכם את הדין. כשנפטרים מלבניך, היו מעליך כזכאים. קיבלתם את הדין. אז נהיית רבי זימל, רבי קופל. כאן אני יכול כבר להגיד לכם שלום עליכם. ברוך הוא עדיין לעולם, אמן ואמן. אנחנו נדע רק השם אומר.